היי חברים, רובנו רוצים להיות חטובים ושרירים. אז היום אנחנו נראיין את השרירן במר ישראל, גם לשנת 2008 וגם לשנת 2019. הלו, יוסי אדרי יושב כאן לידי, להלן הגביע שהוא זכה בו במקום הראשון, אוקיי? אז יוסי, ספר לנו קצת על עצמך. שמי יוסי אדרי, אני גר בנתניה, נולדתי שמה, בן 38. בגיל 14 התחלתי להתעסק בספורט, אם זה קראטה, שחייה, גלישה, הייתי בתחרויות, זכיתי במקומות ראשונים בתחום הספורט שמה. בתקופת הצבא התחלתי להתאמן בקטע של פיתוח גוף, נכנסתי לחדר כושר שמה, שירתתי בחיל האוויר, היה שם מומחה בכושר באופן גבוה שם, התחלתי להתאמן. ספר לנו באמת קצת על האימונים שלך. פיצול, סטים, כמה סטים לשריר וכולי וכולי. חזרות, כמה סטים. מה שהתחלתי לדעת מקצועי ופניתי לאנשים הנכונים כמוך, אז התחלתי לדעת יותר ויותר. כמובן שאין סוף לידע של הקטע של הספורט. התחלתי לעשות תוכניות אימונים, עברתי הרבה תוכניות עד שהגעתי לתוכנית ממש טובה שאני מתאמן בה 6 פעמים בשבוע. כל יום שריר אחר, A, B, C, D, E. איפה זה? תוכנית אימונים חזקה. כל פעם שריר אחד בעצם? כל יום שריר אחר. נכון, חילקתי את זה לכל השבוע, חוץ מיום שבת ששבת לשבת מנוחה. האימון מתמשך בין 40-50 דקות. אימון... אז לא, הצעירים בינינו שמתאמנים שעתיים ושלוש צריכים לדעת שלא צריכים להתאמן כל כך הרבה זמן. הנה יוסי, כמר ישראל, מתאמן 40-50 דקות כל אימון, לא יותר. ושיהיה חזק ואינטנסיבי, ועם זמנים מסוימים, שיהיה זמנים מנוחה, שיהיה שעה מדויקת, מאוד חשוב על שעה. בזמן מסוים לבוא עם איזה צהריים, קבעת שהאימון יהיה בצהריים, אז שיהיה בצהריים, שיהיה קביעות, מאוד שיהיה חשוב בקטע של קביעות, בזמנים. ספר באמת כמה סטים אתה עושה לשריר, למשל שריר גדול, שריר קטן? שריר גדול בדרך כלל אני לוקח, עושה לי בין 20 סטים, יוצא לי שם, חמישה תרגילים. חמישה תרגילים לשריר, שזה שריר גדול, אני מדבר על שריר רגליים, ארבע ראשי, שריר החזה, הגב, כתפיים, אני מחשיב אותו לשריר גדול. ושריר קטן, בדרך כלל זה פחות, ב-15 סטים. ומה טווחי החזרות שאתה עושה באמת? טווחי החזרות, כרגע אני עכשיו בתקופה שאחרי תחרות, אז אני מנסה להחזיר לעצמי את זה קצת הכוח, אז אני בין 6-8 חזרות, שזה אימון מאוד קשה. כמובן, הגברתי גם את הפחמימות. שזה אימונים כבדים יותר. אימונים כבדים כמובן, אני כבר הגברתי את הפחמימות גם כמובן, הכל בהתאם. המנוחה שהתגברה יותר, האירובי הורדתי קצת. ספר קצת על התזונה שלך באמת, אפרופו פחמימות, אז כמה מילים על התזונה? טוב, כמה מילים על התזונה. כמו שאמרתי, התזונה שלי עדיין לא נהיה עכשיו אחרי תחרות, כמו כולם שוכחים את עצמם. אני עדיין... ואוכלים פיצות וג'אנק פוד וכאלה. זהו, אנחנו לא שוכחים שאנחנו עדיין לא עצרנו, אנחנו עדיין ממשיכים. אז אני עדיין, התזונה שלי עדיין היא תזונה נכונה, תזונה טובה. אם זה לא ב-100%, זה לא 90-95%, שמורכב מפחמימות, הכל פחמימות טובים. אני עדיין ממשיך עם התפריט של קובי, אבל ברמה של יותר פחמימה. אחרי בואו נשאר אותו דבר, אני אוכל שתי כוסות אורז בדרך כלל בארוחה. בדרך כלל זה נע בשתיים של שתי כוסות אורז. כמה ארוחות ביום? יוצא לי 6 ארוחות ביום כמובן. שימו לב, 6 ארוחות מפוצלות ביום. הארוחות כמובן חייבות להיות מורכבות מפחמימה, חלבון וויטמינים ומינרלים. חייב להיות מורכב שם שזה פחמימה, שזה אנחנו מדברים על אורז, פסטה וכל זה, חלבון וטונה, בשר, דגים. ביצים, וכמובן חייבים ירקות, לא לשכוח את הירקות שזה מאוד חשוב. כן, שזה חלק חשוב, מכיל ויטמינים, סיבים, מינרלים חשובים. ובין לבין, לשלב את הפירות גם, זה גם טוב, תפוח ובננה. מעולה. ספר לנו באמת, איך הכל התחיל? מאיפה התחלת? כמה מילים ככה בקצת? אנחנו מדברים על הספורט, על הפיתור גוף. הפיתור גוף התחלתי מתקופת הצבא בשנת 2003-2004. הייתי שם עם מאמן דרך החדר כושר, שהוא שם ממנו אותי, וכמובן תזונה ומה שהוא ידע, זה לא היה ברמה מקצועית. המשכתי שם, התחלתי את התחרות הראשונה שלי ב-2006-2007, פעם שנייה, מקום שני, וב-2008 הייתי חייב כבר מישהו מקצועי. אני מדבר שמישהו מקצועי זה מישהו שלא רק מאמן, אנחנו מדברים על רמה של תזונאי, אבא, מישהו תומך, מישהו שמלווה אותך בכל הדרך, וזה מאוד מאוד חשוב. חיפשתי, והגעתי לקובי עזרא. ואז התחרנו ב-2008? ואז התחרתי בתחרות, זו התחרות שהתחרתי הכי, שני תחרויות, ששם לא זכיתי במקומות הראשונים, וכמובן זכיתי בזכותו במקום הראשון.
2008 מקום ראשון זה היה גאווה בשבילי, זה לתחרות מול תחרות מאוד קשה, מאוד, מאוד אינטנסיבית. הרבה מתחרים, כולם ברמות הכי טובות שיש. עד עכשיו האנשים האלה, חלקם מתחרים ומתמודדים, ואנשים ברמות גבוהות גבוהות, וזכיתי מקום ראשון, לקחתי את המקום הראשון בזכותו. והמשכתי ב-2009, 2010, זה קצת, 2011 פרשתי, חזרתי לפני שנה, התחלתי כבר, עבדתי 3 תחרויות, ואחרי התחרות השלישית, כמובן, וההסמכה וההדרכה של קובי וכל התחרות שעברנו, כמובן, שום דבר לא ידעתי, במקומות האחרונים, תמיד הייתי בין המקומות הראשונים. תחרות האחרונה הייתי מקום 5, לפני שנה, לפני חצי שנה, מקום שני, שלישי זה היה, סליחה, ועכשיו מקום ראשון. בוא תראה את הגביע, וידאו. אנחנו מדברים מקום ראשון על איגוד ה-IFBB, האיגוד הבינלאומי, האיגוד הכי טוב בעולם. לא לשכוח, זה איגוד שמאוד מאוד קשה שם, מאוד קשה, אנחנו מדברים על מרמה של בינלאומית, רמה גבוהה מאוד. כמובן הדרך גם לדרך לחוץ לארץ, זה דרך של הפתח לי וזה הכרטיס שלי. שם אני ממשיך. מעולה. באמת, איך הגעת אליי בכלל? אליי, אל קובי עזרא, כן, איך הגעת? אני לא זוכר אפילו. אני... בוא נגיד ככה, אני מדבר מול המצלמה ואני אומר לכולם, לא הכנתי שיעורי בית וזה לא היה משהו ש... לא משהו מתוכנן, אה? זה לא מתוכנן, ואני אומר לכם, אז גם הפרסום של האינטרנט לא היה כזה חזק. שאני חיפשתי דבר, את הבן אדם הכי טוב שיש, את המדריך הכי טוב, את התזונה הכי טוב, חיפשתי ושאלתי וקיבלתי הרבה פעמים מהשמות, שמעתי את קובי עזרא וקובי עזרא של קובי עזרא. נכנסתי, היה את התקופה של הביטר של היוטיוב ואת הפרסום קצת, נכנסתי ובדקתי על האתרים ובדקתי ואחרי שגיליתי שיש פה מישהו ברמה גבוהה, הלכתי ואמרתי, לא, עכשיו אני הולך אליו ואני מנסה. ואני, אין מה לעשות, אני שמעתי ובררתי ועשיתי הרבה שיעורי בית וגיליתי שהוא מספר אחד והוא הביא אותי להיות מספר אחד גם. אוקיי, באמת, מה היו השינויים באמת שהגעת אליי? מה קרה? שינויים, היו הרבה שינויים. אני גיליתי שיש לי בחינת הגוף, גיליתי שבזכות קובי, גיליתי שבבואות התפקידים וכל מה שעברתי באימונים, שיש לי את הגנטיקה ויש לי את הפוטנציאל, להיות אחד מהפתחי גוף ברמה גבוהה, מאוד טובה, ולא כל אחד שמקבל את זה, אני לא האמנתי שיש לי מה שיש לי עכשיו. זה משהו שקשה להוציא את זה לבד, זה פשוט לחפור מתחת לאדמה ולגלות זהב, לגלות דברים. יעלומים הייתי אומר, לא זהב, יעלומים אפילו. וכמובן שחייב שזה מישהו שידריך אותי ויראה לי את הדרך הזאת. קובי, אכן. מעולה. מה היית נותן לצופים כטיפ כמר ישראל עכשיו בשנת 2019? מה איזה טיפ היית נותן לצופים? התשובה היא להגיע לקובי עזרא. מבחינת, אתה יודע, אתה כבר עכשיו זאב רציני, אריה יותר נכון, שזכה במקום הראשון. חשוב, מאוד חשוב, מאוד חשוב. אני אומר לכולם, לכל הצופים ולכולם, לכל מי שמכיר אותי, יודע את זה, שזה מאוד מאוד חשוב. התמדה. התמדה, קביעות, קביעות, זמנים, ולא לוותר. כמובן שיש הרבה מלחמות, הרבה דברים שיפריעו לכם בחיים, הרבה מיליות, אם זה מצד המשפחה, אם מצד החברים, הרבה יתישו אתכם, והרבה אנשים שידברו איתכם, להגיד לכם, לאן אתה נכנס, מה אתה עושה, מה זה שווה בך, זה נוטש בזה כסף בך. אל תקשיבו לאף אחד, תעשו את זה בשביל עצמכם, זה נטו הרווח שלכם, אתם זוכים, לא הם זוכים. אנחנו מקבלים פה דברים הרבה יותר מזה, זה לא כסף, אנחנו לא מקבלים שום דבר. מי שיעשה כסף, שירוויח, ייהנה מזה, אבל אנחנו צריכים ליהנות ממה שיש לנו וממה שכל אחד קיבל. אני קיבלתי את הדבר הכי טוב שיש. אני חושב שזה לא כל אחד מקבל את הדבר הזה, זה הרבה עבודה, כמובן, יש פה הרבה עבודה. הרבה עבודה והשקעה, נכון. הרבה להקשיב. אני להקשיב למישהו שאומר לך וגם במצבים קשים שאומר ורושם לך. וזה קשה כמו שאתה חווית עם הדיאטה ועם כל ה... אני נותן גם שיטה וגם אני מביא דרך מאוד מאוד חשובה, מאוד טובה, שיש לכם תפריט, כמו שקובי הכין את התפריט, כמובן אנחנו מדברים לפני תחרויות ולפני הכנה או למטרה מסוימת, לשים את זה מול העיניים, אם זה בדלת, אם זה הלוח, מול איפה שאתם יושבים, איפה שאתם ישנים, שזה יהיה תמיד מול העיניים שלכם. תראו את הסתכלות ותחשבו על המטרה, כי שם צריך להגיע. ובאמת, מה אתה אומר על קובי עזרא? אתה באופן אישי, מה... אין מילים, יש הרבה מה לדבר על קובי עזרא. לדבר הרבה, אנחנו באמת, אני משבח אותו בכל המידות, בתור בן אדם, בכל הדברים שלו, בחוות ידע, מספר אחד, אני מדבר על מספר אחד, יש לו הרבה ידע,
בתחום של הספורט, בתחום של אני מדבר גם ברמה האישית של בן אדם לבן אדם. זה שזה אצלי זה מאוד חשוב, כי אני בתור שבן אדם שנותן לי את היחס החם הזה, אני בא אליו ואני חוזר אליו יותר ממה שהידע. אני לא נדבר, אמרת, כמו שאני אומר, הידע, המקצועיות, הזמנים, עונה לכל שיחה, עונה לכל הודעה, אף פעם לא הפיקח אותי, אפילו שהיה בחוץ לארץ, ענה לי, והיה איתי, הייתי לפני שבועיים לפני תחרות, והוא טס לי לחוץ לארץ, וכמו כל בן אדם צריך ליהנות וצריך את החופש הזה, אבל הוא אצלי, אין דבר כזה חופש. אצלו הוא עובד, והוא נמצא בכל הזמן בעבודה, וזה 24 שעות, גם שהוא עובד אחרי שעות הפעילות, אבל נזרם איתכם ב-100%, לא ב-99%, ואני ממליץ עליו בחום. מעולה, תודה. גביה.